Perek Tet. העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, יושבי בארץ על מוות אור נגח עליהם. הרבית הגוי, לא הגדלת השמחה, שמחו לפניך כשמחת בקציר. כאשר ידילו בחלקם שלל, כי את עול שובלו ואת מטה שכמו, שבט הנוגס בו, החיטות כיום מדיין. כי כל שאון סואן ברעש, ושמלה מגוללה ודמים, והייתה לשרפה מאכולת אש. כי ילד יולד לנו, בן ניתן לנו, ותהי המשרה על שכמו, ויקרא שמו, פלא יועץ אל גיבור אבי עד שר שלום. למרבה המשרה ולשלום אין קץ, על כיסא דוד ועל ממלכתו, להכין אותה ולסעדה במשפט ובצדקה, מעתה ועד עולם, קנאת אדוני צבאות תעשה זאת. דבר שלח אדוני ביעקב, ונפל בישראל, וידעו העם כולו, אפרים ויושב שומרון, בגאווה ובגודל לבב לאמור. לבנים נפלו וגזית נבנה, שקמים גודע ובארזים נחליף, ויסגב אדוני את שרי רצין עליו, ואת אויביו יסכסך. ארם מקדם ופלישתים מאחור, ויוכלו את ישראל בכל פה, בכל זאת לא שב אפו ועוד ידו נטויה. והעם לא שב עד המכהו, ואת אדוני צבאות לא דרשו. ויחרט אדוני מישראל ראש וזנב, כיפה ואדמון יום אחד, זקן ונסופנים הוא הראש, ונביא מורה שקר הוא הזנב, ויהיו מאשרי העם הזה מטעים, ומאושריו מבולעים. על כן, על בחוריו לא ישמח אדוני, ואת יתומיו ואת אלמנותיו לא ירחם, כי כולו חנף ומרע, וכל פה דובר נבלה, בכל זאת לא שב אפו ועוד ידו נטויה. כי בערך אש רשעה, שמיר ושיט תאכל, ותצט בסבכי היער, ויתאבכו גאות עשן. בעברת אדוני צבאות נעתם ארץ, ויהי העם כמאכולת אש, איש אל אחיו לא יחמולו. ויגזור על ימין ורעב, ויוכל על שמאל ולא שבעו, איש בשר זרועו יאכלו. מנשה את אפרים ואפרים את מנשה, יחדיו המה על יהודה, בכל זאת לא שב אפו ועוד ידו נטויה.